שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לתשיעי באוגוסט 2016. אתמול בתחזית עשיתי טעות ואמרתי התשיעי באוגוסט גם כן. אני אשמח לדעת איך היה לכם יום האתמול. אני קיבלתי תגובות, או שלום ג'ורג'ה, איך היה היום שלך אתמול? ככה ככה. מה את אומרת? גם שלי. אז באמת היה יום יוצא דופן לכל מיני אנשים סביב וגם לי, ואני אשמח לשמוע איך היה שלכם. היום, התשיעי לאוגוסט, ירח באקרב, צמוד ג'ונו, משושה ונוס, מולות סרס, משולש וסטה, מה הכל זה אומר? יום מצוין למערכות יחסים, יום מצוין להחזיר את הקדושה למערכות היחסים שלנו, להחזיר את אש התמיד למערכות היחסים שלנו. כל האספקטים האלה מדויקים בצהריים, שלום ג'ורג'ה, לא מצאת לך איפה לשבת, מדויקים פחות או יותר בשלוש בצהריים. מה שכן, בערב יש הרבה יצרים ואנחנו צריכים לשים לב, א', לא להיות מניפולטיביים רגשית בערב ובלילה, וב', לא לעסוק בהתנהגויות לא חיוביות ולא פרודקטיביות, בעיקר במישור הרגשי, מיני ופסיכולוגי. דבר נוסף שאני רוצה לדבר איתכם עליו הוא שהימים, או אפילו השבועות הקרובים עד סוף החודש, הם ימים קצת מתסכלים, הם ימים שבהם אנחנו יכולים להרגיש שההתקדמות הזאת שהחלה עם היציאה של מרס מרטרו, הרגשנו שמשהו נפתח והתסכול קצת עובר והעייפות קצת עוברת, הנה היא סוג של חוזרת, והיא חוזרת והיא תיפטר לחלוטין רק בתחילת ספטמבר, ולקראת סוף החודש מה שקורה זה שמרס, כוכב האנרגיה שלנו, הפעולה, התנועה קדימה, הולך ונפגש עם שבתאי, שמדבר על עצירה, שמדבר על הצורך לחשוב לפני שאנחנו פועלים, על הצורך בניסיון. הוא בעצם בוחן את הפעולות שלנו בצורה מאוד מאוד עמוקה. כל פעולה שלנו שהיא לא מדויקת מספיק, שהיא לא נכונה מספיק, שהיא לא מותאמת, שהיא לא הולכת בכיוון שבו אנחנו אמורים ללכת, יכולה לחוות קשיים מאוד גדולים, וכתוצאה מזה אנחנו יכולים לחוות תסכול, תסכול שבסופו של דבר יביא אותנו לפעולה יותר מדויקת, לפעולה יותר נכונה, ולהפסקה של טעויות שעשינו בעבר. כלומר, יש פה עניין של שדרוג, אבל כדי שהוא יקרה אנחנו צריכים לעבור גם תסכול ועבודה קשה, ואנחנו הולכים להרגיש את זה יותר ויותר ויותר, עד ה-22-23 באוגוסט. זהו פחות או יותר להיום. אני מאוד מודה לכם שהקשבתם, ואם אתם הייתם רוצים ללמוד אסטרולוגיה התפתחותית איתי, פתח קורס נוסף בעוד כחודש, ובקרוב תוכלו לראות עליו פרסומים, אתם מוזמנים ליצור את הקשר, בשקופית יש את כל הפרטים. תודה רבה, וגם בשם ג'ורג' שמתחבא לי פה בברך, וגם בשמי, תגידי שלום ג'ורג'ה. היא לא אומרת שלום. אני כן, להתראות.